הבעל שם טוב הקדוש סיפר שפעם אחת היה קטרוג גדול בשמיים ביום הכיפורים. בא השטן וטען שהוא לא מדבר בכלל על אותם אנשים הרשעים, אלא דווקא על אנשים יראי השם הצדיקים בשלמות, שהולכים בכל יום להתפלל בבית הכנסת במניין, אבל בדרך שהולכים הם רואים דוכן של עגלה עם עצים למכירה, והאנשים הצדיקים האלו מתווכחים עם המוכר על מחיר העצים. בשביל ההנחה הקטנה שיעשה להם המוכר, הם מאחרים לבית הכנסת ומגיעים לאחר אמירת ברכו באמירת קדושה, ובשמיים לא היה לכל המלאכים מליצי יושר מה להשיב על טענת השטן, שכביכול בשביל מעט כסף הם מוכנים לוותר על חלק מתפילה במניין. הבעל שם טוב הקדוש השיב להם מליצת יושר עבור אותם יהודים, וכך אמר: נכון שלפני שהם עושים מצווה כמו תפילה במניין, הם עלולים להפסיד את המצווה בעבור תמורה קטנה. אבל אחרי שהם עשו כבר את המצווה, הם לא ימכרו את המצווה שלהם לעולם, גם אם ייתנו להם הון רב. והמשיך הבעל שם טוב ואמר, ואפילו יהודי שהוא קל דעת לא ימכור את מצוותו גם בעבור ממון רב. ועל ידי מליצת יושר זו, שאמר הבעל שם טוב הקדוש, נתמתקו הדינים, וזה הפירוש בפסוק בתהילים: ולך השם החסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. כלומר, שהשם עושה חסד עם היהודי, הוא משלם לו את שכר המצווה, כמו שחביבה עליו המצווה כמעשהו, לאחר שכבר עשה את המצווה, ולא לפני עשיית המצווה. שבוע טוב ובשורות טובות.